עכשיו 20 שאלות בשתי דקות. כן, בכל פעם יגיע לכאן מישהו אחר, הוא יצטרך לענות על 20 שאלות קצר, מהיר לעניין, בשתי דקות. והערב... שלי יחימוביץ', חברת הכנסת. ברוכה הבאה. ברוכים הנמצאים, בערב טוב, בהצלחה. זה לא הולך להיות קל, בהצלחה לך. כן. זה לא יהיה קל, אנחנו מקווים. מוכנה? אני אנסה לעמוד באתגר. מתחילים. מה גורם לך אושר? לרוץ על שפת הים, לבשל, ללכת לשוק, כל התהליך של הבישול, ועד שאנשים אוכלים ונהנים. התחברתי. מה מפחיד אותך? קרישים, תנינים, וכשהילדים שלי יוצאים יחד לאותו מקום. מה המאכל האהוב עלייך? פלאפל, תירס מקופסה, וחוץ מזה כל דבר אחר, אני ממש אוהבת אוכל. מה הדבר שקנית במשכורת הראשונה שלך? המשכורת הראשונה שלי הייתה משכורת קבע, באתי ממשפחה די ענייה, אז קניתי נעלי פומה, מכנסי ליווייס, והזמנתי שכנה מהילדות לארוחה במסעדה. איך את זוכרת? אני זוכרת. כן. איזה סדרה את רואה עכשיו? עכשיו זה מנהל לילה, אבל בכללי אני אוהבת סדרות פנטזיה, אקשן, משחקי הכס, דם אמיתי וכן הלאה, ערפדים, דרקונים. אוקיי. מה התגובה הכי נפוצה שאת מקבלת ברחוב? יש כמה. קודם כל, את הרבה יותר רזה במציאות. הטלוויזיה עושה לך עוול. אני מכירה. תכסחי אותם, אל תפחדי מהם. ועוד כל מיני דברים נחמדים. תגידי, יש לנו עוד דקה בתור מטולטלת, למה החלטת להחליק את השיער? אין לי מה להגיד לך, חוץ מקודם כל אני מעריצה אותך שאת נשארת עם הטלטלים. ופשוט זה היה לפני 16 שנה, זו הפעם הראשונה והאחרונה בחיי שנכנעתי למערכת. נרדמת פעם במהלך העבודה? פעם אחת, לפני 26 שנים, כשהייתי עיתונאית, אני זוכרת כי זאת הייתה פעם אחת, הייתי כתבת פוליטית, הייתי בהיריון מתקדם ביותר עם הבן הגדול שלי, ונרדמתי על השפה בלשכה של שמעון פרס. צולם. ואולי בהמשך לזה, על מה את מתחרטת? שלא הבאתי לעולם יותר ילדים. מה הדבר הכי חשוב שעשית עד היום בכנסת? בקדנציה האחרונה, בגץ הגז, שכר הבכירים, זה שעצרתי את מפלגת העבודה מלהיכנס לממשלה, ובכלל השיח החברתי. תגידי, איזו מחמאה את יכולה לתת לבוז'י בשניות האחרונות? הרבה, אינטליגנטי, הוא חרוץ. תתמודדי על ראשות המפלגה? שלוש, שתיים, אחת. עוד לא החלטתי. זו הזדמנות מצוינת. טוב. להחליף. אז ענית... נגמר זמן. יפה, חמק. ענית ל-12 שאלות ושתי דקות. כן, ולפני שתלכי, זה שבוע לא קל לתקשורת, נדמה לי, נכון? עם גלי צהל, עם התאגיד. איך את מרגישה בתור עיתונאית לשעבר? לא רק עיתונאית לשעבר, מי שחופש הביטוי חשוב לה ותקשורת חופשית חשובה לה. זה לא אינטרס רק של עיתונאים, זה דבר שהוא ממש מיסודות הדמוקרטיה, ואני נלחמת בקרבות האלה לטובת תקשורת חופשית, ואין ספק שזה, אני חושב שזה היה השבוע הקשה ביותר שהתקשורת וחופש הביטוי עברו אי פעם, ואסור לוותר במלחמה הזאת. אבל תגידי, המלחמה הזאת שלך תכלול גם את ההסתדרות וגם את ניסנקורן? אני אמרתי דבר מאוד מאוד ברור בעניין התאגיד, אני חושבת שזה מהלך אומלל ביותר, ריסקו גם את רשות השידור, עכשיו גם את התאגיד, ואני מאוד מצטערת שההסתדרות לוקחת בזה חלק. אוקיי, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה.